היי, גברי, סליחה שאני מפריעה, יש לך דקה? אני פשוט מוכרחה לספר לך משהו על אהובה. היום ההזוי הזה של גברי רק הולך ומשתפר. תקשיב, אני חושבת שאהובה בסוג של התקף פסיכוטי. היא איבדה את זה לגמרי. מה זאת אומרת? מה בדיוק קרה? היא אמרה לי כל מיני דברים מוזרים, מטרידים, שהיא מאוהבת בי, שהיא רוצה שאני אהיה ביחד, היא אפילו נגעה בי, אני קפאתי, אני לא ידעתי מה לעשות. וואלי, איזה יום עובר עליי, כאילו מי שיושב לי למעלה עם פנקס רושם לי. אני פחדתי לספר לרמי. אני אטפל בזה, הכל בסדר. תודה, גברי. תודה שסיפרת. נטלי, נוכלת בת נוכלת. מה? מה נסגר? מה קרה? התחפשת לפורים? אהובה, הכל בסדר. בואי, תנשמי. אהובה, אני מצטערת. הייתי חייבת לספר להם מה עשית לי. מה סיפרת להם? הייתי חייבת לספר להם עלינו. את מתכוונת לרומן בינינו. אתם רואים? מצב חמור. אהובה, את באיזה התקף פסיכוטי. את מפנטזת עליי, טוענת שאנחנו זוג. את לא מחוברת למציאות. מה? את רצינית? אנחנו מאוהבות! היה בינינו רומן! אהובה, תירגעי. אל תאמין לה, היא משקרת! אהובה. אני לא יודעת מה הטריגר להתנהגות הזאת, אבל תעשה שזה יפסיק. שקרנית! מה? שקרנית! אהובה! את משקרת! אהובה! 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 את אוהבת אותי, את יודעת את זה! אהובה! תעזוב אותי! אני אמרת אותך! תעזוב אותי, דיאק! מי אתה בכלל? אני לא יכול לראות אותה כך. גם אני לא, אבל ראית, אין ברירה. אני ממש פחדתי. לא יפה, נטלי. ממש לא יפה.